ברוכים הבאים לפרק החמישי בסדרה בלילת הקסם. היום אנחנו מכינים מצה ברי, או כמו שחלקכם מכירים, ברומוליקוס. מדובר בבסיס אחד מושלם שממנו נכין 3 גרסאות שונות לגמרי. 2 גרסאות מלוכות וגרסה אחת מתוקה וממכרת. כל אחד יכול לקחת את זה לאיזה כיוון שהוא רוצה. בואו אלמד אתכם. תחילה נשבור 18 מצות לחתיכות קטנטנות. זו כמות גדולה כי יש כאן 3 גרסאות. אבל כמובן ניתן להכין פחות. נמזוג מעל מים עד כיסוי ונשרה 10 דקות. לאחר מכן נסנן ונסחט היטב מעודפי נוזלים. שימו לב, זה שלב מאוד חשוב להצלחת המרקם, אז לסחוט כמה שיותר טוב את הנוזלים שבתוך המצות. נעבור להכנת התוספות. לגרסה המתוקה אשתמש ב2 תפוחי גרני סמית קלופים, הם הכי מתאימים כאן בזכות החמיצות העדינה שלהם והמרקם היציב שלהם. מי צריך קולפן כשיש יד מיומנת וסכין חדה, וגם כי הוא נעלם לי בדיוק לפני הצילומים, אז אני מחרטטת כאן באלגנטיות. נגרד את התפוחים גס בפומפייה מסביב לליבה עד שנגיע למרכז. כך נרוויח את כל הפרי בלי החרצנים. לתפוחים המגורדים נוסיף כף קינמון ריחני ונערבב. הקינמון הוא גם בשביל הריח המטורף, אבל גם כדי להעצים את המתיקות הטבעית של התפוח. לאופציה המלוכה הראשונה שהיא גם פרווה, נכין קציצה מלאה בבצל מטוגן, פטריות, אורגנו ונגיעה של שום. נקלוף את הבצל בשיטה שאני מראה לכם, שהיא הכי קלה ומהירה, נחתוך לפרוסות דקות ונקצץ דק ואחיד. ותמיד שואלים אותי, כמה דק, כמה קצוץ? אז בואו אני אראה לכם כמה קצוץ זה אמור להיראות. נקצוץ 2 שיני שום, אפשר להשתמש גם בקטוש. אני מעדיפה את הקיצוץ. נוסיף 5 ענפי אורגנו טרי, אני אוהבת את השילוב של אורגנים, פטריות, אבל אתם יכולים להשתמש בכל עשב טיבול שאתם אוהבים. נקצוץ 5 פטריות שמפניון ו3 פורטובלו, ניתן להוסיף עד 15 פטריות אם אתם רוצים, אופציה יותר עשירה. נעבור לאופציה השלישית. האופציה הזו היא גם חלבית וגם מלוכה. אני משתמשת בבצל ירוק, ובכדי שגם הילדים הקטנים יאהבו, אני מקצצת את החלק הלבן ביחד עם 2 שיני שום דק. הקיצוץ הזה ממש חשוב, כיוון שאנחנו משתמשים בתוספת הזו ללא טיגון מקדים, בשונה מהתוספת הקודמת. את החלק הירוק נחתוך לטבעות דקות. לתוספת הזו נצטרך אך ורק 3 גבעולים של בצל ירוק, זה אותו חומר גלם, אבל הסגנון קיצוץ יניב תוצאה מדהימה. את הבצל הלבן והשום נטגן בחום בינוני עם 2 כפות של שמן. אנחנו מטגנים עד שקיפות. לאחר מכן אנחנו מוסיפים את הפטריות ומזיבים קלות. זהירות לא לשרוף את השום כדי שלא תיווצר מרירות. את המצות הסחוטות נעביר למגש גדול, נטרוף 9 ביצים ונוסיף אותם למצות. עכשיו נלוש היטב עד שהכל מאוחד למסה אחידה. הלישה הידנית הזו חשובה כי היא עוזרת לנו להרגיש את המרקם ולוודא שהביצים עוטפות כל חתיכה של מצה. אנחנו מחפשים בלילה אחידה ונוחה לעבודה, כזו שתחזיק את כל התוספות שנכניס בהמשך. אני משטחת את התערובת על מגש ומחלקת ל3 חלקים שווים כדי לדייק בכמויות מבלי לשקול. חילקתי את התוספות לקערות ועכשיו נוסיף להם את הטיבול ואת שאר החומרים. לכל אחד מהאופציות המלוכות נוסיף 3/4 כף פלפל שחור גרוס וכף מלח. לגרסה החלבית נוסיף 50 גרם גבינת פתקי או בולגרית ו150 גרם גבינה קשה. אני בחרתי בצ'דר לבן, אבל גם צהובה ומוצרלה יעבדו מעולה. נערבב כל תוספת עם 1/3 מתערובת המצות והביצים. נוסיף את האורגנו לתערובת הפטריות ונלוש היטב את התערובות. אנחנו מניחים את התערובת ל15 דקות לספיגת טעמים. בעזרת ידיים רטובות ניצור קציצות לא עבות מדי ונטגן בשמן חם. רק כאשר הקציצות מתייצבות, מתנפחות מעט ומזיבות מלמטה, נהפוך אותם בסבלנות. כאשר מקבלים גוון זהוב מדהים, נעביר אותם לרשת לשמור על הקריספיות. על הגרסה המתוקה אני מזרזפת סילן או דבש וזה יוצא מדהים. הקציצות האלה הן ארוחת הבוקר הגבוהה אצלנו בפסח, אבל ניתן להכין אותם גם בערב. ברגע שיש לכם בלילת קסם, השמיים הם הגבול. פעם בגרסה מלוכה ופעם בגרסה מתוקה. כל אחד ומה שהוא אוהב. הקריספיות שלהם היא מדהימה. תהנו חברים, תמלאו את הבית בריחות טובים ותחגגו יחד. ספרו לי בתגובות איך מכינים אצלכם את הקציצות האלה. חג שמח, טעים ומלא באור. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא מיני מזונות.